מסכת עבודה זרה דף נון זין מספרת הגמרא, ההוא עובדה דהווה בבירם, היה מעשה במקום ששמו בירם. דהווה עובד כוכבים דהווה קסליק בדיקלה, היה איזה גוי אחד שעלה על הדקל, ואייטה לוליבה, לקח משם לולב. בהד דקנחית, כאשר הוא ירד מהדקל, נגע בראשה דלוליבה בחמרה שלא בכוונה, נגע בראש הלולב ביין של יהודי, אבל זה היה שלא בכוונה לנסח, זה היה בטעות. שריה רב לזבונה לעובדי כוכבים, רב אומר שהיין הזה מותר בהנאה ומותר למכור אותו לגוי. אמרו לרב כהנא ורב אסי לרב, והמורו דאמר, הרי אתה בעצמך אמרת, תינוק בן יומו עושה יין נסך, והרי תינוק בן יומו ודאי שהוא לא מתכוון לשם עבודה זרה, הוא לא מבין כלום, ובכל אופן אנחנו רואים שתינוק גוי כזה עושה יין נסך, אז הנה רואים שגם בלי כוונה זה צריך להיות אסור בענה, ולמה אתה אומר שמותר בענה? אמר להו, אם הוא דאמרי ענה בשתייה, כל מה שאני אמרתי שתינוק בן יומו אוסר זה רק בשתייה. בענה מי אמרי? אני לא אמרתי בענה, ובאמת הדין שבענה מותר. אומרת הגמרא גופה, אמר רב, תינוק בן יומו עושה יין נסך, כמו שראינו מקודם. הייתי ורב שימי ברכיה לרב, וקשה לו, הלוקח עבדים מן העובדי כוכבים. דהיינו, לקח, קנה עבד כנעני מגוי, אבל העבד הזה הוא במצב שמלו, ולא תבלו. מה הכוונה? הם עשו ברית מילה, אבל עדיין לא עשו את התבילה. ואומר רשי דקאי מלן ביבמות, לעולם אינו גר עד שימול ויתבול, והוא בעצם רק מל ועוד לא תבל. ממשיכה הגמרא, וכן בני השפחות, יש ילדים של השפחות הכנעניות שמלו ולא טבלו, ומדובר שהאימא שלו לא טבלה. למה? כי אם היא טבלה, הרי שהילד לא צריך לטבול. ולכן הילד הזה, מכיוון שאימא שלו לא טבלה, והוא מל ולא טבל. אז מה הדין שלהם? רוקן ומדרסן בשוק תמה, דהיינו שדינם כמו זב. זב זה אדם שיצא ממנו זיבה מספר פעמים, שהוא מתמה ברוק ומדרס, אם יוצא ממנו רוק, הרוק שלא מתמה. או מדרס אם הוא דורך על אדם או דורך על כלים, הרי שהם נטמאים. והחידוש הוא שאפילו שזה בשוק, וקיים על אנשי ספק תומה ברשות הרבים, מה הדין מותר? בכל אופן זה נקרא תומה ודאית, ולכן אני לא מגדיר את זה כספק, ויהיה תמי. אבל, ואמרה לה טהור, יש אומרים שבמקרה הזה יהיה טהור. ולמה יהיה טהור? מכיוון שמה שהגוי הזה, העבד הזה, הוא מל והוא עוד לא טבל, לא גזרו עליו שהוא יהיה כמו זה, ומלא הרוק והמדרס שלו טהור. אז יש כאן דעה ראשונה שזה טמא, דעה שנייה שזה טהור. ינן, מה קורה אם הם נגעו ביין? גדולים עושים יין נסך. אם הם גדולים, אז הם אוסרים את היין. קטנים, אין עושים יין נסך. ומה זה גדולים? מה זה קטנים? ואלו הם גדולים ואלו הם קטנים. גדולים יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשם, הם כבר בקיאים בענייני עבודה זרה. קטנים אינם יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה, הם לא בקיאים בענייני עבודה זרה. קטן מיד, בכל אופן מה למדנו כאן? גדולים אין, שגדולים עושים את היין יין נסך, קטנים לא. אז איך אנחנו אמרנו מקודם שרב אומר שתינוק בן יומו עושה יין נסך? הנה רואים שלא. תרגמה, הבני השפחות מתרץ לו, אוי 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 אוי, כל הדין שראינו לגבי יין, שאתה אומר לי שמה שקטנים לא עושים יין נסך, זה רק על בני השפחות, שמה מכיוון שהם גודלים בביתו של הישראל, הם לא בקיאים בענייני עבודה זרה, ולכן קטנים לא עושים את היין יין נסך. מה שאין כן בסתם גוי קטן שגדל בבית, ורואה בבית ענייני עבודה זרה, אז הוא כבר מגיל קטן בקיא בעבודה זרה, ולכן גם אם הוא קטן, עדיין הוא עושה את היין, יין נסך. שואלת הגמרא, וכן כאמר, הרי ראינו שכתוב, וכן בני השפחות, משמע שדינם דומה לגוי קלאסי, לגוי רגיל.
מתרצת הגמרא, ארוכן ומדרסן. מה שכתוב וכן, בני השפחות, זה חוזר על החלק הראשון של מה שלמדנו, על טומאת רוק וטומאת מדרס. שואלת הגמרא, הניחא למאן דאמר, טמא, הרי ראינו שיש מאן דאמר ראשון שאומר טמא. אז אם ככה מובן למה וכן, שאתה אומר לא רק בעבד כנעני שיהיה טמא, אלא גם בבני השפחות, בכל אופן, אפילו שהם גודלים בבית הישראל, טמא. אלא למאן דאמר טהור, מה יקל למאמר לא מובן. הרי אם אתה אומר לי שאין טומאת רוק ומדרס בעבד כנעני, אז כל שכן בבני השפחות שגודלים בבית הישראל, למה צריך להגיד וכן? אז לכאורה ההסבר שלך על וכן זה לא נכון? עונה הגמרא, כמה השמנן, אתה יודע מה החידוש? עבדים דום ידי בני השפחות, הם דומים, באיזה עניין? מה בני שפחות מלו ולא טבלו? הוא דעושים יין נסך, דווקא אם הם לא טבלו, אז המגע שלהם עושה יין נסך. אבל במקרה שמה מלו וטבלו, לא, אז הם לא עושים יין נסך, וגם עבדים ככה, אף עבדים כן, אם הם מלו וטבלו, הם לא עושים יין נסך. ומה זה חידוש? החידוש להפוק ימידי רב נחמן, אמר שמואל, דאמר רב נחמן, אמר שמואל, הלוקח עבדים מן העובדי כוכבי, מה הוא אומר? אף על פי שמלו וטבלו, עושים יין נסך, עדיין הם יכולים לאסור את היין. עד שתשקע עבודת כוכבים מפיהם, שבעצם ישכחו את ענייני העבודה זרה. כמה שמלן דלו. אז אם ככה, החידוש שלנו, שמספיק מילה וטבילה בשביל שלא יעשו יין נסך, להפוקה מהדעה עכשיו שראינו, שאפילו שמלו וטבלו, עדיין הם עושים יין נסך, עד שתשקע עבודה זרה מפיהם. גופה, אמר רב נחמן, אמר שמואל, הלוקח עבדים מן העובדי כוכבים, אף על פי שמלו וטבלו, עושים יין נסך, עד שתשקע עבודת כוכבים מפיהם. ראינו את זה מקודם. שואלת הגמרא, וכמה זמן זה המקסימום שבעצם ישכחו את ענייני עבודה זרה? אמר רבי יהושע בן לוי, עד 12 חודש, מהזמן שהעבד הזה נקנה, שנה. הייתי ורבה לרב נחמן, הלוקח עבדים מן העובדי כוכבים, עבד כנעני הוא קונה מגוי, ומלו ולא טבלו, ראינו את זה מקודם, וכן בני השפחות שמלו ולא טבלו, רוקן ומדרסן בשוק טמא, מטמאים טומאת רוק וטומאת מדרס, ואמרה לטהור, יש אומרים שטהור, ינעם עדין ביין, גדולים עושים יין נסך, אם גדול נגע הוא אוסר את היין, קטנים אין עושים יין נסך, אלו הם גדולים ואלו הם קטנים, גדולים שיודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה, הם בקיאים בענייני עבודה זרה, בעצם ראינו את כל זה מקודם, קטנים שאין יודעים בטיב עבודת כוכבים ומשמשיה, הם לא בקיאים בעבודה זרה, קטנים מיד בכל אופן, מה הנה אנחנו ראינו, מלו ולא טבלו אין, משמע שדווקא אם מלו ולא טבלו, רק אז הם עושים יין נסך, אבל מלו וטבלו לא, הם לא עושים יין נסך, אז למה אתה אומר לי שאפילו במקרה שמלו וטבלו הם כן עושים יין נסך עד שישכחו את ענייני עבודה זרה? מתרצת הגמרא, תרגמה, הבני השפחות, כל הדין של יין שאני אומר שקטנים לא עושים יין נסך או במקרה שמלו וטבלו, זה רק על בני השפחות. אומר רש"י, דקבע דאצל ישראל גדלו, לא גזרו על ינן בקטנותן, מכיוון שמה שהם גדלים אצל הישראל, הם לא בקיאים בעבודה זרה. שואלת הגמרא, וכן קטן, משמע שהם דומים, בני השפחות, לדין הראשון של עבדים. מתרצת הגמרא, רוקן ומדרסן, מה שכתוב וכן זה על החלק הראשון, על טומאת רוק וטומאת מדרס. שואלת הגמרא, הניחא למאן דאמר טמא. בסדר, זה מובן לפי מאן דאמר טמא, שאתה אומר שלא רק עבד יש לו טומאת רוק וטומאת מדרס, אלא גם בני השפחות. אלא למאן דאמר טהור, מה יקל למאמר, למה אני צריך להגיד את זה? הרי זה כל שכן, אם עבדים אתה אומר שטהור, כל שכן בני השפחות, אז למה צריך לומר וכן? הכמה שמלן עבדים דומיה דבני השפחות. מה בני שפחות גדולים? הוא דעושים יין נסך. דווקא גדולים אוסרים את היין. קטנים אין עושים יין נסך, הם לא אוסרים. אף עבדים נמי. גדולים עושים יין נסך, קטנים אין עושים יין נסך. גם בעבדים עדין ככה. ומה החידוש? להפוק ימידי רב, דעם הרב, תינוק בן יומו עושה יין נסך. כמה שמלן דלא, לא שקטן לא אוסר, אלא רק גדול הוא זה שאוסר. ועד כאן דף נון זין במסכת עבודה זרה.